ממוש. אני מצלמת אותך בווידאו. את דירתנו הנחמדה. תעשה סיור. אני אעשה סיור. זה הסלון שלנו, שהגיע מבית משפחת דודר, הישר לארצות הברית. רואים זה? מה? את הנוף מחוץ? אני אראה להם, רגע. הנוף. שיש כאלה, זזי רגע ממה. יש לנו פה, אתם רואים, מזרקה ודשא. ופה יש שכנים, בעיקר הודים. וזו השמש, איזה כיף. זו מרפסת שנושקה משתזפת בה. זה המיטה של נושקה, זה האופניים שלו עד שהוא לא תיקן את הפאנצ'ר. זה החדר לימודים. רגע. טוב, אני צריכה להיכנס כי לא תראו מפה מבחוץ. אני אכנס, רגע. זה הפינת אוכל שנחליף אותה בפינת אוכל גדולה יותר עוד מעט. זה המיטה של נושקי. זה החדר לימודים והחדר אורחים, שעוד אין בו כלום כמעט. היי, זאת אני. זה המטבח. זה קיבלנו אתמול פרחים כי הזמנו אנשים. זה המדיח. איזה חיים עם המדיח. זה ארון אחסון. טוב, עכשיו רגע נדליק את האור. הופה, אוי, לא הדלקתי את האור? או, הדלקתי את האור. אני רוצה להתרחק, אני מתקרבת. זה השירותים והאמבטיה.